我发现呀，和孩子一起走路的时候，不管去哪里，孩子总能够去发现一些大人所注意不到的一些小美好。他们总有一双善于发现的眼睛和一颗享受接触大自然的心。大家好，欢迎来到茉莉的希伯来语绘本时间。茉莉今天带你一起来认识一位以色列的小女孩，看看在她这一路上都遇见了谁呢？ איילת מטיילת。שמש זורחת בין עני התכלת ובשביל מטיילת הילדה איילת. צועדת לה איילת, שמחה וצוהלת. פתאום היא פוגשת חיה קטנה בשדה. מי שם פוסעת חרישית? חיפושית! אומרת החיפושית העצלה, אני ממהרת אל בית הנמלה, קחי אותי איתך בכיס השמלה. הולכת איילת, שמחה וצוהלת, עם חיפושית עגולה בכיס השמלה. כמה נפלא! פתאום בראש העץ קול קטן מצייץ. צוויץ, צוויץ. מי שם פוצה מקור? ציפור! אומרת הציפור מעץ הברוש, גם אני רוצה לנפוש. אולי אשב לך על הראש? הולכת איילת, שמחה ומטולטלת, עם ציפור בת ברוש על הראש, וחיפושית עגולה בכיס השמלה. כמה נפלא! פתאום בין פרחי הגינה זזה לאט קונכייה לבנה. מי שם זוחל בלי חיפזון? חילזון! אומר החילזון, אני חולה ומנוזל, אתקדם מהר יותר אם אשב על סנדל. הולכת איילת קצת מבולבלת, עם חילזון מנוזל על הסנדל, ציפור בת ברוש על הראש וחיפושית עגולה בכיס השמלה. כמה נפלא! פתאום היא רואה קצה זנב. קול נובח, אף, אף, אף. מי זה? מי זה השובב? כלבלב! אומר הכלבלב בקול נעלב, גם אני רוצה לבוא, ארכב לך על הגב. הולכת איילת בשמלה של תכלת, עם כלבלב שובב על הגב, חילזון מנוזל על הסנדל, ציפור בת ברוש על הראש, וחיפושית עגולה בכיס השמלה. כמה נפלא! פתאום בחול שריון עגול מנסה לאט לזחול. מי עומד שם נעצב? צב! אומר הצב, כואב לי הגב, אני עייף. אפשר לנוח לך על הכתף? הולכת איילת ולא מתעצלת. עם צב עייף על הכתף, כלבלב שובב על הגב, חילזון מנוזל על הסנדל, ציפור בת ברוש על הראש, וחיפושית עגולה בכיס השמלה. כמה נפלא! פתאום
בקצה הגן, ראש מציץ מאחורי ענן. מי מתחבא מאחורי הדף? ג'ירף! אומר הג'ירף, אני ממש מעולף. יש לך מקום בשבילי על קצה האף? הולכת איילת, כמעט נופלת. עם ג'ירף מעולף על האף. צב עייף על הכתף. כלבלב שובב על הגב. חילזון מנוזל על הסנדל. ציפור בת ברוש על הראש. וחיפושית עגולה בכיס השמלה. כמה נפלא! הדרך ארוכה ומפותלת, ובסופה בית ודלת. מי מחכה בבית פנימה? אמא! עומדת אמא ומתפעלת. מה הבאת לנו איילת? ג'ירף, ציפור, כלבלב שובב, חילזון וחיפושית וצב. היכנסו כולכם לחדר האורחים. אתן לכם עוגיות ומיץ תפוחים. הסוף。Ayelet和路上所有加入他的动物们一起回到一个温暖且有拥抱的终点，就是家。妈妈在那里等着他们。你是否还记得这一路上 Ayelet 都遇见了哪些小伙伴呢？同时啊，这本书的作者也想通过这个故事来鼓励我们去分享并且帮助他人。好了，以上就是今天的全部内容，我们下期再见。